בהמשך לשיעורים הקודמים בגמרא הקדושה ברכות דף ח', על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצו. על מה אדם יתפלל בכל רגע, בכל הזדמנות? הגמרא אומרת חמש דעות. דעה אחת, אמר רבי חנינא, לעת מצו זו אישה, שנאמר מצא אישה, מצא טוב. ואדם צריך להתאמץ תמיד בתפילה לזיווג שלו. מי שילדים היקרים נולדו, כבר תבקש על הזיווג שלהם. גם אתה, גם האישה היקרה. בכל הזדמנות, בכל עת רצון, תבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא שישלח להם את הזיווג ההגון והראוי להם משורש נשמתם, ממזל העליון, והראוי והגון להם מששת ימי בראשית. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אם כי דעה רווחת ברבותינו המקובלים, שמהדור של רבנו אריה הקדוש השתנו הרבה דברים בסדרי העולם, ועדיין קיים המושג זיווג משורש נשמתו, אבל לא הרבה זוכים לזה. למה? השתנו הרבה דברים מאז. אני יודעתי, להתפלל תמיד אפשר, אבל זה גם מצריך להתקדש הרבה. זה עדיין קיים, יש סימנים מאוד ברורים לדעת אם זה שורש נשמתו או לא, למרות שהבן איש חי כתב ומי איתנו יודע בשורשים, אבל יש סימנים גם לדבר הזה מאוד ברורים ובהירים. אבל להתפלל תמיד כדאי ולהתאמץ בתפילה, בפרט בשתי מישורים. הראויה לו מששת ימי בראשית וממזל העליון. הכלל, ככל שאדם, זה כולל גם זכרים, גם נקבות, יתאמץ בקדושה יותר, בטהרה יותר, שמור את עצמו יותר מיצר הרע, מכל צד של נפילה, הזיווג שלו יהיה מוכשר והגון יותר. ככל שתהיה יותר שלמות במהות בינו לבינה, גם החיים יהיו מבורכים יותר, שמחים יותר, בריאים יותר, שלווים יותר, עשירים יותר, נכונים יותר. גם אם כבר עבר על האדם מה שעבר עליו, הגמרא מלמדת כאן לפחות להתאמץ בעבור הילדים העיקריים. אנחנו אמרנו בהגדה לפני שבועיים, קצת יותר, קרוב לשלוש שבועות, ואת עמלנו, אלו הבנים. העיקר שלנו, זה מי נשאר אחרינו. תפקידנו להעמיד בנים ובנות הכי טובים שאפשר. תפקידנו להקנות להם ערכים וחינוך יהודי טהור. על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים. גדולתם של עם ישראל זה החינוך הקדוש, החינוך היהודי, החינוך הטהור והחינוך השמור במהרה ושמירה אפשרית. גם בזה כל דור בניסיונות שלו, אבל כל אחד מבין שניסיונות בענייני קדושה, צניעות וטהרה, שהתנסה הדור שלנו, לא התנסה שום דור שקדם לו, ואני מניח שגם דורו של נוח לא עבר ניסיונות שיש בדור שלנו. זה גם נקודה שקו זכות גדולה על כל יהודי. פעם, בזמן הגמרא הקדושה, בשביל לחטוא באיזה עניין, אדם היה צריך להגיע לסוף העולם, היה צריך להפליג באוניה אולי חצי שנה, וכולי ואולי. היום בשביל לחטוא, אדם בשלוש שניות יכול להיכנס ולחצות כבר את שער הנון של הטומאה. ועם כל זה, בני אדם שמורים ולא חוטאים. וכגון זה, ישב אדם ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושה מצווה.
אבל זה כן מצריך ומחייב אותנו הורים לתת יותר דגש, אם זה כהורים ואם זה כמחנכים. במוסדות חינוך, דעתי יותר מהמוסדות חינוך בבית, כי מי שעובד במוסדות חינוך, אז בוודאי לקנות ערכים גם לתלמידים העיקרים. ולא להפסיק לדבר בזה, לחשיבות ההפרדה בין המחנות. בעבר אמרו זה שטויות. בסוף, הסתבכו אנשים בשאלות קשות. אני לא מאחל לאף אחד בעולם לקבל שאלות נוקבות עד התהום. היא רק בת 15, ובעוונות חטאו בחטא כזה, אומרים לך רק אני הגיעה, אבל יש הריון, אז זה לא נגיע. אם אפשר להפיל, מי יתיר להפיל? רצח, מה ההבדל בין לקחת נשק ולראות בן אדם בן 40, לקצור את חייו לבין לקצור עובר? זה בדיוק אותו פגם. זה רצח וזה רצח. מסתבכים במקומות אפלים מאוד. ברגע שאפשר לחסוך הכל, אם ידעו לשמור על הגבולות. והפתרון לחסוך את הצרות האלו, זה דברי הרמב״ם, שהיה אבי החכמים וראש לכל הרופאים. אמר, סימן יפה לאדם שאין שעתו פנויה. אדם שאין לו זמן, אמנם קשה לחיות בלחץ סביב השעון, אבל מה שבטוח, לא עושים טעויות. ראינו אנשים שעבדו 30 שנה ויותר במפעל, מפעל כזה ואחר, גם בתפקידים פשוטים, ועבדו במסירות ונאמנות שאין כמה. היו יעילים למערכת ברמה נדירה. יעילים מאוד ולויאלים מאוד. 30 שנה, אני לא יודע אם פעם אחת איחור, זה בוקר. מסירות שאין כמה. שעות לא שעות, זמנים לא זמנים, סביב השעון. עבודה במסירות. בעלים שמקומות כאלו כתפו רק נחת. וכל היה מצוין. יצאו לפנסיה. הספיקו בשבועיים לעשות טעויות שצריך עוד 30 שנה לחפר עליהם. שבועיים בקושי. אתה שולך זה ייתכן. אבל פה המפתח. אשרי אדם שאין לו זמן. לאישה יש תפקידים מאוד ברורים בעולם. לאיש יש תפקידים מאוד ברורים בעולם. הסכנה הגדולה, כאשר נכנסים אחד בגדרים של השני. לכל אדם יש שדה, וצריך לתת את המרחב מחיה, והשיקול דעת שלו בתוך השדה שלו. יש תפקידים של איש, אישה לא יכולה לבצע אותם. יש תפקידים של אישה, שאיש לא אמור ולא צריך ולא יכול לבצע אותם. וככה בעניינו של עולם. היום יש שטות גדולה בעולם, קוראים לזה שוויון זכויות. זה לא הנושא שאני רוצה לדבר, כתבנו עליו הרבה הרבה דפים. אבל למה זה שטות? כי זה שתי מערכות שונות בתכלית זו מזו, מערכת האיש ומערכת האישה, שהן משלימות זה את זה, כמו להבדיל סט של שולחן וכיסאות. השולחן לא יכול לבוא על החשבון הכיסאות, והכיסאות לא יכולות לבוא על החשבון השולחן, אבל ביחד הם משלימים מערכת שלמה, מערכת ישיבה, פינת אוכל. זה לא קשור, אי אפשר להגיד לכיסא תהיה שולחן, לשולחן תהיה כיסא, הכיסא לא יהיה שולחן והשולחן לא יהיה כיסא, אבל השולחן בלי כיסא חסר, והכיסא בלי שולחן חסר, אבל שנרכיב את הכיסאות והשולחן יחד, קיבלנו מערכת שלמה. הקדוש ברוך הוא ברא גברים וברא נשים, ברא זכרים וברא נקבות, במטרה להשלים אחד את השני. וחלק תפקידים, תפקידים לאיש, תפקידים לאישה. ולכן צריך ללמוד להכיל אחד את השני, לאהוב אחד את השני, ואם רוצים להצליח, גם ללמוד להקדים אחד את השני. ועל זה צריך הרבה תפילה. ככל שאדם יהיה נקי יותר מן החטא, גם הזיווג יהיה ראוי יותר, הגון יותר
ושמח יותר. כפפה שמתלבשת על היד בדיוק, אמורים לא להרגיש אותה. אם מרגישים אותה, סימן שזה לא עמידה. להבדיל, אני קצת יקצין בדוגמה אחרת, שלא יקום ולא יהיה, אבל לפעמים, חלילה זזה איזה חוליה בגב. היא לא זזה סנטימטרים, היא יכולה לזוז מילימטר, והכאבים זה כמעט של מוות. האדם יהיה משותק, בקושי מדבר, לא יכול לעמוד, במחילה אפילו חוץ מהכבוד לנקביו הוא לא יכול. הוא מתפוצץ מכאבים. למה? כי החוליה זזה מילימטר, וברוך השם למה לא כואב? כי כל דבר במקום. שכל דבר במקום, זה שלב מאוד. אם משהו כואב, סימן שמשהו במערכת זז. שהתחלנו דרכנו, בילדותנו, בלימוד גמרא, אחד ממשפטי המפתח ששמענו, מרבותינו, היה עם כיתה ג' אמרו לנו, גמרא זה דבר מאוד מאוד מתוק. אם זה לא מתוק, סימן שלא למדת נכון. אם מתוק לך, סימן שנגעת נכון במערכת. אם לא, תהיית בכתובת. מפה רק תתקדם. רק תאמרי ותגיע לכל גובה. וכאן גם בסיס שלנו בחינוך, שזה הדוגמה האישית שלנו. שככל שהדוגמה האישית בבית היא ברורה יותר, ככל שאנחנו משקיעים יותר, קודם כל בטהרה העצמית שלנו, שתיים, בשלמות בינו לבינה, ושלוש, בדוגמה האישית שלנו, לדורות הבאים, גם בעזרת השם, הכלים שהילדים מקבלים בחינוך, הם יהיו גדולים יותר ומבורכים יותר. לכן צריך להתפעל על זה שימצא אישה טובה. כהורים, נכון, מעת שהם נולדים, כבר לבקש על הזיווגים שלהם. גם לבקש עליהם שלא יבוא לידי חטא, לידי עבירה ועוון. שלא יפלו אף פעם ברשת של יצרה. בקשת האדם על עצמו, שמעתי כמה דעות, שמעתי מגיל מצוות, ושמעתי צדיקים שמגיל 15 או 16, היו כבר ממש מתחננים על זה לפני השם, שלוש תפילות ביום. יש תפילה מאוד יפה, שכתב מרן החידה על הזיווג. תפילה מאוד יפה, שכתב רבי אליעזר פאפו. יש תפילה מאוד מיוחדת לזיווג לאישה, לנקבה, גם, אנחנו הבאנו את זה, אני הבאתי את זה בתהילים מהירים, בסוף, בעזרת השם בקרוב, זה כן השם, עומד לצאת סידור לבת ישראל שלנו, חתמנו אותו לפני כמה חודשים, יש שם גם תהילים ותפילות קצרות לבת, שם אני בעצמי שמתי שם תפילה מיוחדת לזיווג. וזה טוב להרגיל את הבנות, כבר מגיל 14-15, שלוש תפילות עמידה ביום, לבקש את התפילה הזאת בכוונה גדולה. ראיתי פעם, סגולה, מי שצריך לזיווג, שבתפילת עמידה, אני שמתי לב בסידורים שלנו כל רינה, נכנסתי, אחרי יולי רצון הראשון למנצח בצורת מנורה, ולעד זה שיר למעלות עשה עיניים. השיר למעלות הזה, יש בו הרבה הרבה סגולות. אחד מהסגולות שלו, מי שהתעכב השידוך שלו, או איש או אישה, שיקרא השיר למעלות הזה בכוונה גדולה, אבל שהוא קורא למשל, עשה עיניי להרים, לא יכוון עיניי שלי, אלא כנסת ישראל, כלל ישראל. מה אני אבוא עזרי? לא רק עזרי שלי, עזרי לכל כלל ישראל, יכלול את עצמו בכל עם ישראל. וכן הלאה, ואחר כך מיד, אדוני ישמור צריך ברמתה ועד עולם, לפני אלוהי נצור, לקרוא שם תפילה מעומק הלב לזיווג. ואז אלוהי נצור והלאה. אני זוכר שאני הייתי בחור, גם אני עשיתי ככה. וכל מה שהיה כתוב בתפילה, זכיתי שתקיים. התפילה שתהיה מהלב, ובהתמדה, ותנאי בסיס לזה, במקביל גם, לא לחתוא.
גם אם אדם כבר נפל איפה שנפל, אדם עושה תשובה שלמה על העבר, ופשוט בשום אופן לא לחטוא, ואז יעזור אותו מהשמיים, שיתקיים בו לעת מצוא זה אישה, תהיה אישה טובה, אשת חיל, עטרת בעלה. אמר בן סירא, הזכרתי זה אתמול בפתיחה לשיעור המרכזי באשדוד, אמר בן סירא, בן סירא יש אומרים, כך קיבלתי מהאבא עליו השלום, בן יורא מיכאל אבוג'ל זכר צדיק לברכה, בן סירא יש אומרים היה בנו של הנביא ירמיה, והיה מאוד מאוד חכם, ואמר הרבה הרבה דברי חוכמה. רוב הדבריו קיבלו רבותינו הקדושים בעיניים עצומות. רוב הדברים שלו התקבלו אצל חכמנו בעיניים עצומות ומאוד מאוד ברורות. חלק מהדברים סיננו אותם. בוא נגיד היה הרבה פרי ומעט פסולת. אז את הפסולת זרקו, אבל רוב דברי החוכמה שלו לקחו אותם ונתקבל בכלל ישראל. כגון, אמר, אישה טובה, מתנה טובה לבעלה. אישה טובה, מספר ימי בעלה כפליים. וכן זה הדרך. בגמרא, הלכו קצת בדרך טיפה שונה, אבל אותו רעיון. אמרו, סבתא בביתה, סימה בביתה. סבא בביתה, פחה בביתה. פירוש. סבתא בבית, זקנה בבית, זה יעלום בבית. סימה זה יעלום יקר, אבן טובה. בפרסית, אומרים גוהר, יעלום. או סימה. זה רעיון של, או בתוניסאית, אנחנו שאומרים דיאמנטה. נכון? גם אותו רעיון. זה כינוי של יעלומים יקרים. אבנים טובות. למה היא נקראת יעלום בבית? סבתא בבית, עם כל הזקנה שלה, היא לא יודעת לנוח. אם אתה קם בשש בבוקר, אתה קום בארבע בבוקר, עד שאתה תזוז, כבר הפעילה שתי מכונות כביסה, ותלתה אותה, וארבע סירים תראה על הגז, היא קבעה באמצע, היא לא נחה. מדבר לדבר. הבית כל הזמן יהיה מבריק, כל הזמן יהיה נוצץ. כל כלי שיכנס לקיר עוד דקה אחרי כבר היא במדיח, מסודר כבר נקי מבריק. לא משאיר הפינות. היא חרוצה מאוד, עם הכאבים, ועם האיסורים שלה, ועם המגבלות של הזקנה, ועם השחיקה של הסחוס והעצמות. היא יכולה להיות מצדנית של תרופות, והיא מתפקלת בלי הפסקה. דרך אגב, סבתא שלי, השבוע הזכרה שלה, היא נהרגה בתאונה, ביום העצמאות לפני ארבע שנים. אישה מאוד גדולה, אמא של אמא, תיבדל לחיים טובים, אישה מאוד מאוד יקרה. הייתה ספר מוסר מהלך. אני לא יודע איזה תרופה בסל התרופות שלא היה לה. אני לא יודע אם יש איזו מחלה שהיא לא עברה אותה. אלה צדנית של תרופות, צדנית. יומי, לא שבועי, יומי. משהו כמות אסטרונומית. ותמיד צוחקת, תמיד מחייכת, תמיד שמחה. יום אחד שאלתי אותה, סבתא עם כל האיסורים שלך, איך את שמחה? היא אומרת לי, יש לי אפשרות לצחוק או לבכות, מה עדיף? וגם מזזת הבדיחה. אתה לא יכול להבין. סוג אנשים שלא ידעו לנוח. לא ידעו לנוח. גם כשהם יושבים, המוח שלהם לא מפסיק. לכן זה יהלום בבית. אחת כזאת, כנגד 100 ידיים בבית. אני זוכר שסבתא שלי עברה דירה. הייתה כבר זקנה. אז היא קראת דירת גן באיזה בניין. טוב, דירת גן בסדר, גם חצר קטנה כמה, 100-150 מטר. ממה, אם תן לה קוצים לגדול, לא נעשה משהו? היא בעצמה נטעה עצים. טוב, צריך שיש שבילים, עשתה ריצוף, בעצמה, לא נגיד. די נראית, מאיפה הכוחות האלו? אנחנו, כל התנאים שלנו מתעצלים ככה, ככה. הם בגילאים שלהם 70, 80, 90, עושים הכל, כמו מה שבני 20 לא עושים. חרוצים. לכן היא נקראת יהלום בבית, אבל סבא בביתה, הוא לא יודע, זה כמו פלטה, הוא כמו יציקה על הקורסה, רק כל היום אתן הוראות. כל תזוזה, שקור, מי זה, למה, כמה, תפסיק, מתי. מלאים תלונות והערות.
הוא לא עושה כלום. לכן הוא נקרא בשם מחמאה, מחילה פח בבית. מוקש. זה אולי קצת נוקב, אבל ככה הגמרא ראתה את זה. למה אני אומר את זה? לדעת להעריך את המתנה הגדולה שהשם נתן לנו. היה לפני 20 שנה, 22 שנה, היה גאון רבי שלמה זלמן אוירבך. היה אחד מדמויות ההוד שהיו בירושלים. יהודי, חכם אשכנזי קדוש, שהיה אהוב על כל שכבות העם. כל העם אהב אותו. אדם מאוד מאוד מיוחד. 10 שנים לפני שהוא נפטר, נפטרה אשתו. ואז עמד בהלוויה שלו, של אשתו, ואמר, בערך בלשון הזאת, על הגופה שלה, בהספד, על הגופה. אני מודה להשם על 50 שנה שהם ביחד, שהוא לא צריך לבקש ממנה מחילה אפילו על פעם אחת. היה כל כך רגיש לכבוד שלה, זה דברים שלא לא לפי הרמה שלנו. זה בדור שלנו. זה דבר כל כך נפלא, וזה מה שאנחנו צריכים למעשה. לכן הקדים תפילה. בגמרא ממשיכה, במה ערבה בארץ ישראל, כי נשיא והנה שיטתה, שאדם היה נושא אישה, מחרת פוגשים אותו, נו, מצא או מוצא? יש שתי פסוקים. יש מצא אישה, מצא טוב, ואפק רצון מהאדוני, שזה דבר הכי נפלא. או בר מינן, פסוק בקהלת, מוצא אני מר ממוות את האישה. אז מצא אישה, או משהו אחר. ומה זה תלוי? אבא לימד אותנו, אבא אהוב יותר את ראשנו, מופת הדור רבי יורם מיכאל אברצ'ל, שיש, היכל בשמיים, מאוד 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 קדוש. מאוד מאוד קדוש, ומאוד נדיר. ברשומות שם, רק בנות, שלא עשו שום שטות ביום שהם נולדו. כל בת הקדוש ברוך מביא אותה לעולם בחותמת מסוימת. עד שיבוא האיש, הראוי לה, ההגון לה, ליסה אותה כדת משה וישראל, בקדושה אווירת שמיים, עם כל המסורת של עם ישראל. ואז אמרו בגמרא הקדושה בצורה מכובדת וצנועה, אין אישה קוראת את ברית, אלא למי שעשה כלי. יש אחת שבאותו עניין לא פגמה, אבל הרבה שטויות אחרות כן עשתה. אבל שמרה על אותו עניין, אז זה כן מעלה, אבל השריטות קיימות. מעלה גדולה יש למי ששמרה ושומרת על כבודה, בקדושה, בשמחה ובקנאות נכונה. כי זה יביא אותה למקום הכי נפלא וטוב. זה מביא אותה למקום הכי מיוחד שיש. להיכל הזה קוראים היכל מראות הצובעות. אבא סיפר שכמה פעמים הגיעו לרבי מלובביץ', זכותו יגן עלינו, עם שמות. נגיד פלוני בן פלונית ואלמונית בת אלמונית וכו'. הרבי הסתכל, אמר ברכה והצלחה, מזל טוב. פעמים שאמר משהו אחר. אז פעם אחת, רבי בירך על ההצלחה גדולה בזה עניין, והאדם חזר הביתה. אדם שבא בטיסה מיוחדת, עד הרבי, בשביל לשאול על הזיווג שלה, של הבן שלו. והרבי בירך על זה. ואחר כך חזר, ושתאמרו, לא, ואולי לא הסברת לרבי ככה, ואולי, ואולי, ואולי. מה אני אחר עוד פעם, אני אקח עוד פעם מטוס. אבל בשביל השלום בית, יאללה. יש לפעמים אישה, יש לה איזה דיסק סירות. אומרים לה משהו, לא, עד שככה, עד שככה, עד שככה. פלפולים, פלפולים. אישה טובה, מאפיין שלה זה גם הכנעה. לקבל ולהמשיך. טוב,
נסע לרבי עוד פעם. אבל אני אתפלא, אני כבר אמרתי את זה. ואז הוא הסביר לו שיש היכל שנקרא מראות הצוות. כשאתה שאלת, בפעם הראשונה אני בדקתי רק דבר אחד, אם היא רשומה שם או לא. הוא בזה מדרגה הוא היה. ראיתי שהיא מופיעה שם, בוודאי שהיא נקייה בתכלית הטהרה והשמירה. נפקא מינה שמתחתנים עם אחת כזאת, זה ברכה ודבש מתוק כל החיים. לכן גם אישה גימטריה דבש. דבש 306, אישה 306. אבל זה בתנאי שזה בזמנו, ורק אחרי חופה וקידושין, ולא נהנים מהעסיס הזה אפילו שעה אחת קודם. גם זוג שהחליט להינשא, ונאמן אחד לשני, עד שלא היה חופה וקידושין כדת משה בישראל, שום דבר לא יהיה. וכל טעות שתהיה, אחר כך בשביל זה סובלים אנשים דברים קשים מאוד. לכן אשרי אדם שלא חוטא. לכן אשרי אדם שלא חוטא. שלא חוטאים, אחר כך גם יש ברכה גדולה בזיווגים. לכן גם הורים יקרים צריכים לא להתבייש להסביר לילדים ענייני קדושה וצניעות. אבא טוב ידבר עם הבנים שלו. באיזה דברים להיזהר מאוד עד כדי מסירות נפש. יש כאן דברים שנאמר עליהם יהרג ואל יעבור. אמא טובה צריכה להסביר לבנות שלה מה להסביר ואיך להסביר, לשמור את עצמם. צערנו שהרבה אנשים שרוטים בעולם שלא רואים כלום חוץ מאשר את נפשם הבהמית, ואסור שיהיה טעויות. לא אחת כתבו כמה מכתבים אישיים מאוד, הרבה וידועים קוראי לב, והם בעצמם לא יודעות איך זה קרה, בכלל לא הייתה כוונה, אבל מרגע שנגע בטעות, בלי כוונה, בכף יד שלה, משם כל ההרגשות נעלמו, שבסוף מצאה את עצמה שבר כלי. וזה דברים חסוכי מרפא. אסור להגיע למקומות האלו. זה אסון להגיע לזה. בשביל זה הורים צריכים להיות ערנים כל הזמן. אבל אם דברים בסיסיים לא מקפידים, מה יעשה הנער ולא יחטא? תשים אותו בחברה מעורבת, ותשים אותו בכל מיני פיתויים ומצבים. מה אתה מצפה ממנו וממנה? לכן הורים צריכים להחליט על קו חינוך מאוד ברור. ברור מאוד ולא משתמע לשתי פנים, כדי לעבור את השנים האלו נכון וטוב. במקביל, שגם לבנות את הנפש נכון, להקנות לילדים ערכים נכונים, אהבת השם ויראת שמיים, והחשיבות של המצווה הקדושה של הצניעות, של הטהרה. גם אישה שהולכת למקום עבודה, צריכה לזכור, הולכת להביא פרנסה הביתה, ולהיות שותפה ועזרה בפרנסה, ולא להחריב את הבית. גם נערה שעוד לא נישאה, והולכת לעבוד, צריכה לדעת, ענייני עבודה טכנית. היא לא אמורה להכינס קפה לבוס. היא לא אשתו. היא גם לא הבת שלו. היא מזכירה. היא פקידה, אמורה לתת שירותים של פקידה. לענות את הטלפונים, אולי הנהלת חשבונות, אולי מעקב אחרי ספקים, אולי הזמנת לקוחות, אולי מוצרים, עניינים טכניים. אדם שרוצה גם שתהיה ברכה בעסקים, אף פעם לא ירבה בין התחומים. כמה שפחות, לדבר. גם שמדברים, ענייני עבודה טכני, שכל נקי קר ויבש. זה אחד הטעמים גם שמרן בשולחן ערוך, אבן העזר, סימן קשבית, כתב לנו דיני ייחוד. אדם לא התייחד, אפילו רווק עם רווקה. פנוי, גם פנויה אפילו. דוד המלך גזר גם על פנויה. נשואה קל וחומר שאסור להתייחד איתה. מה זה התייחד? בחדר סגור. למה? כי עצם המציאות להימצא בחדר לבד, זה כבר יוצר קשר מסוים. לכן, אם רוצים בנים קדושים, ילדים מוצלחים, עם מזל עליון, חייבים להיות שמורים בדבר הזה. רבי נתן מוליך אותנו למקום נוסף. אז רק שנייה אחת, לפני שאני סוגר את העניין, עובר לרבי נתן, דעה שנייה, אז מצא זה כינוי לאישה שלא טעמה טעם חטא. ששמרה על כבודה בכל המשתמע. זאת תהיה אשת חיל,
והזיווג שלה יעלה בעזרת השם יפה, נאה ויהיה, ותהיה ברכה כל החיים שלה. בתנאי שגם יודעים על מה לשמור. לא רק שמרה על הנקודה ההיא, אלא שמרה על כל המכלול, שכלל ענייני קדושה וצניות עם כל המשתמע מכך. מה שבדורות הקודמים היה פשוט, בדור שלנו כלום לא פשוט. אבונות. אבל אחר כך, יש שלב נוסף, מאוד מאוד חשוב, זה המציאות השנייה. חלילה מוצא. מי שכבר עברה מה שעברה, ומצא את עצמה בכל מיני מקומות אפלים, שם זה כבר יותר עדין. אלא אם כן, עשתה תשובה שלמה, ואין דבר עומד בפני התשובה. אבל תשובה ברמה מאוד מאוד עמוקה, מדוקדקת ויסודית, ובעזרת השם, בזכות מצוות התשובה, תגיע למקומות נפלאים. גם בזה ראינו, כאלו שעשו תשובה שלמה, וראית אחר כך שהשם שלח להם זיווג, זה היה פיצוי על כל העבר, על כל החלקים האחרים, וזו זכות גדולה מאוד. נמשיך הלאה. רבי נתן אומר דעה שנייה, מה זה לעת מצוא? זו תורה. אדם צריך הרבה הרבה תפילה, להתפלל לקדוש ברוך הוא, שיעזור לו ויזכר אותו ואת הבנים העיקרים, לכתר הקדוש של תורה. יכתיב כי מוציאי, עוד פעם לשון מצא, מציאה, מצא חיים. התורה אומרת, כי מוציאי מצא חיים. רב נחמן בר יצחק אמר, לעת מצוא, חוץ מהכבוד זו מיטה. שנאמר, למוות תוצאות, עניין המאחי, מיד נסביר, תף תף קוף ג' 903, סוגים של מיטה נבראו בעולם, שנאמר, למוות תוצאות, תוצאות בגמת ריחי עבר, קשה שבכל המזכרה, ברמלן, ניחש בכולם נשיקה. אז קרא דמי כחזרה בגברה דאמרה, דלאחורי נשרה, ויקד אמר כפיתור בפי ושת, נשיקה דמיה כמשחל בניתה מחלה בפירוש. אדם צריך להתפעל תמיד לחיים ארוכים, טובים ומתוקנים, עד 120 שנה. וגם בעת שהיא כבר ב-120 או 130 שנה, נורי 4, 5 ו-6 דורות מקיפים אותו, וכולם בריאים וקדושים ומבורכים, מגיעה השעה שלו לעבור, לזכור. צדיקים, יש להם אלוה אחד והרבה הרבה עולמות. אצלם המעבר מכאן לשם, זה כמו אדם שיש לו בית עם כמה חדרים, עובר מחדר לחדר. אז זה נאמר בפסוק, ושכבתם ואין מחריד. אף אחד לא מפריע להם, נחים בשלום. וזה נקרא נשיקה. למה נשיקה? זה כמו מוציא שערה מכוס של חלב. שהשכינה הקדושה מתגלת לאדם מתוך הנעימות, המתיקות, הערבות, הנועם, הרגשה של האלוקות, שאין סוף למתיקות ששורה, נדבקת כמו מגנט ופשוט נמשכת. שם זה בא לידי ביטוי בהמון המון שלווה, זה שבריר שנייה. בלי שום צער. חלילה יש מצבים קשים מאוד, קשים מאוד ואפילו מאוד מאוד, של הרבה הרבה ימים, כמו להבדיל, להפריד קוצים מהצמר, שאי אפשר להפריד הקוצים בלי להפריד גם שערות מהצמר, כמו שהנשמה תפסה בגוף כל כך חזק, שמאוד מאוד קשה להפריד אותה. או הגדרה שנייה, כפיתורי בפיוושת, כמו חבלים שמושחלים בכוח, טבעות העגולות כמו צינורי הוושת, שמאוד מאוד קשה להוציא אותם משם. כלומר, הרעיון הוא שאדם יהיה תמיד כל כך נקי וטהור, שגם מתי שיצטרך, שלא יהיה צער, שהכל יהיה בקלות, וזה העבודה של הצדיקים. רבי יוחנן אמר, לעת מצוא זו קבורה, שאחרי 120 שנה לא להתעכב, לכן עד 120 שנה תמיד יש אריכות ימים, שקוראים דברים כאלו, לפני כל המחשבות, לעשות חשבון אחד. הכי מה שאפשר, לטמון. למה? לא כל כך נעים לדבר וזה, אבל תורה היא ולמוד אנו צריכים.
אחד מהדברים הקשים ביותר על המנוח זה העיכוב בקבורה. אבא, עטרת ראשי רבי יוראי מיכאל זכרונו טוב, לימד אותנו הדבר הזה הרבה. אמר לי, להבדיל איך מרגיש אדם שבוע שנייה אחרי הפטירה שלו, כמו שתיקח אדם ערום כיום היוולדו, שים אותו במרכז העיר, לזה כיכר מרכזית. מת מבושה, תכפיל את זה באלף פעמים, זה מה שהוא מרגיש כל שנייה. הדבר היחיד שייתן לו שלווה ומנוחה, זה האדמה. לכן אסור להתעכב. כל דקה שתקדים, זה חסד נצחי. על פי הקבלה מעבר בספר הקדוש, ראשית החוכמה, שער העירה, פרק י' א' י' ב', שיש להבדיל באדם רגיל רק בין יציאת נשמה לקבורה, שבע דינים עוברים עליו. וזה זמנים מאוד מאוד קשים לנפטר. כמה שאפשר לקצר את זה, יותר טוב. גם שבאים לכתוב על המצבה. לא להפריז בשבחים. כל אות מיותרת, דנים אותו עליה. להתייעץ עם החכם שמבין בנפש, מה לכתוב, מה לא לכתוב. אם תכתוב צדיק, והוא לא עונה על כל הקריטריונים של צדיק, מסבול שם מאוד מאוד מסכן. אם תכתוב מילה לא במקום, זה מסוכן. מה שזכות לו תכתוב, אם היה בעל ייסורים, תכתוב בעל ייסורים, זה זכות לו. היה בעל צדקות, תכתוב בעל צדקות, זה זכות לו. אבל צריך להתייעץ עם החכם שמבין בנפש, הוא ישאל שאלות מאוד מהותיות, והוא ינסח. ואז גם המנוחה של האדם היא טובה. אמר רבי חיים נמי יקרא, שמחים אלי גיל, יסיסו כי ימצאו קבר. אמר רבי בא רב שילה, אני יודע אמרין ש, ליבאין שרח מה אפילו הציבולה ותראה את השלמה. אז מהכבוד, הגמרא אומרת, יצר הרע, עד מתי נמצא באדם? אז ממתי יצר הרע מתלבש באדם? אמרו בגמרא, לפתח חטאת רובץ. יש אומרים, מהפתח של ההיריון, שמורים מהלידה. וכולי על מה? מהלידה כבר מתלבש יצר הרע. יצר הטוב מתלבש בין 13 ויום אחד לזכר, בין 12 ויום אחד לנקבה. ב-12 ויום אחד. אבל יצר הרע כבר מהלידה. עד מתי? עד מתי יצר הרע מתלבש באדם? ישמעו. אולי עד יציאת נשמה? כמו את הגמרא לא עוד. הנשמה יצאה ויצר עוד עצה. חוץ מהכבוד מתארים אותו, ויצר עוד יושב עליו. מספידים, בעצם ראית, ראית כמה אתה גדול, מנסה לנפח אותו בגאווה ולהפיל אותו גם שמה. שמים אותו באדמה ועוד יצר הרוקד עליו. עד מתי? עד ששמים את הכף האחרונה של האדמה עליו. אחרי ששמו את הכף האחרונה של האדמה, בטוח זהו, סגור, כולם הולכים, גם יצר הולך. לכן האדם מתפלל תמיד, להינצל מיצר הרע, אומרת הגמרא, עד זיבולה בת ראיתה, ליבה אין השלמה. עד הקף האדמה האחרונה, לבקש רחמים על עצמו, שלא ייפול ולא ייקשה ביצר הרע. דעה חמישית, אמר זוטרה לעת, מצאו זו בית הכיסא. חוץ מהכבוד, כתב הרמב״ם, כתוב ככה, כל ספרי רבותינו הפוסקים. אין דבר מסוכן, יותר לבריאות של האדם, יותר מאשר אדם שמשהן נקביו. אדם צריך לפנות נקביו ומתעכב איתם, לשון הרמב״ם, שם המוות בגוף של זה. לשון כל הפוסקים, אסור להתעכב עם זה. אדם שרוצה להיות תמיד בריא, צייר בזה מאוד. בגמרא ברכות אומרת, חוץ מהכבוד, אדם שמשהן נקביו, במחילה, קטנים או דברים אחרים, יש כמה מחלות קשות שבועות בגלל זה. למשל, צהבת. או דברים אחרים שלא רוצה למנות אותם,
דברים מאוד קשים, שור השלם בדבר הזה. מוליד הרבה הרבה בעיות קשות. גם נותן אחיזה גדולה לקליפות בנפש של האדם. לכן מה אנחנו צריכים לעשות? מאוד מאוד להיזהר, אף פעם לא להשות את הנקבים. איך שאדם צריך, מיד. לפעמים, דרך כמה עצות בעניינים האלו נכונים, אפשר לחסוך הרבה עיכוב אפילו בנושא של הבאת ילדים. יש הרבה עיכוב לפעמים, בגלל שלא נזהרים בזה. זה יכול ליצור עיכוב גם בעולם של הזכר, גם בעולם של הנקבה. לפעמים הנזקים שנוצרים על זה חסוכי מרפא. כשאדם מתרגל, אף פעם לא לשות נקביו. על כל טיפה יזדרז ויזהר. יזהר ויזדרז. כי זה חיי האדם ממש. זה דברים מאוד עדינים, רגישים מאוד וחשובים מאוד. על פי הקבלה, אדם אוכל כל מאכל, יש בו גם כמה ניצצות של קדושה אחוזים בו, שזה חלקים של נשמות קדושות שמגולגלים במאכל, ויש גם חלק של הקליפה. אין מאכל שאין בו פסולת. כשאנחנו אוכלים את המאכל, ומברכים בכוונה עליו תחילה וסוף, הברכה עוזרת לנו לברר, ולהבדיל ולהפריד, בין הטוב לרע. ואז, זוכים למעלה מאוד גדולה, שאין שום פסולת נאחז בגוף מהמאכל, שום קלקול לא בא. אדם שזהיר בקדושת המאכל, בברכות הנהנין, בכשרות המזון, זה סגולה שלא יחלה לעולם. גם יש ספר, כתב אותו, הגאון הקדוש רבי משה בן מחיר, נקרא סדר היום. הוא היה לפני 400 שנה. הוא התפרסם בעולם על ידי תפילה שהוא כתב, נוסחה שהתקבלה בכל עם ישראל. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שיחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. זה, התפילה הזאת, הוא כתב אותה. לא כנסת הגדולה כתבו, אלא הוא כתב אותה. וזה התקבל בכל תפוצות ישראל, ספרדים ואשכנזים, החסידים והליטאים, כל השכבות, כולם מכירים בזה, כולם אומרים את זה. יש איזה 8 או 10 נוסחות של מודה אני. אף נוסחה לא התקבלה, כמו הנוסחה של החכם הזה. היה גם פוסק, גם חכם, גם מקובל. היה גבר רבא, כתב ספר שנקרא סדר היום. אז הוא כתב, בעניין של ברכה של אשר יצר, שיש בה 45 תיבות. גמטריה אדם. אדם שומר אותה בכוונה, אחרי כל פעם שיצא משורתים נותן ידיים לסירוגין, הוא מברך אותה, מובטח לו שלא יחלה לעולם. ואשרי אדם שומר אותה מתוך הכתב, או בעצימת עיניים, ולא מדלג ולא מחסיר שום טבע. ואשרי אדם שזהיר בדבר הקדוש הזה. מסיים את הגמרא, אמרה במערבה, בארץ ישראל אחרו על כל הממרה הזאת, שאמרנו לה את מצו זו אישה, או תורה, או מיטה, או קבורה, או בית הכיסא, דמר זוטרה עדיפה מכולו. למה? כי אדם חי בניקיון וטהרה. אחד מהדברים שגורמים לזיכרון, ולהרבה הרבה מעלות, ולהתמדת הזיכרון, התמדת הטהרה, והרבה הרבה עניינים, שאדם תמיד נקי. תמיד נקי מבית ומחוץ. קרביי ברכו תמיד לצורכם, אשר לשמו תהלל כל נשמה. קרביים זה המעיים, בני מעיים, שתמיד נקיים. אדם שמקפיד על זה, תמיד יהיה בריא. לכן אף פעם אדם לא יתמהמה בזה. לא טוב להגיע ללחץ. אם אדם מתרגל
לנהל חיים מסודרים, יוכל לחסוך ברבות השנים אלפי מחלות. גם זה שומר על גוף תקין, על מערכות בריאות, ובעזרת השם יתברך, אדם כזה מאריך ימי ושנים, והדעה שלו תמיד צלולה, תמיד מרוכז ותמיד ערני. יש גמרא שבת כ"ה עמוד ב', שגמרא אומרת, איזה הוא עשיר? אז אם שאלו אותנו, נגיד מי שיש לו בבנק, ככה וככה. שאלו אותם בגמרא, שיהיו חכמים, אמרו כל שיש לו בית כיסא סמוך לשולחנו. כמו שלפני שניגש לאכול, הוא בודק את עצמו. גמרא אומרת, למה דומה אדם שהוא אוכל בלי לבדוק את עצמו? חוץ מהקו התנור שהסיקו על גבי אפרו. כמו הספרנה, בפרנה שלהם, עם גחלים. צריך לנקות את המקום טוב. להתנקה על כל האפר של אתמול, צריך בצק מתונף. חוץ מהכבוד זה שורש של הרבה בעיות. לכן אדם תמיד שבודק את עצמו. כמו שכתב שולחן ערוך, אור החיים סימן ג' וגם שם מתנהג בצניעות ובקדושה כהלכה, יש לו מעלה גדולה. אדם שמתנהג בצניעות בבית הכיסא, אומרת הגמרא, ניצול מהנחשים, ניצול מהעקרבים, ניצול מהמזיקים וניצול מכל מרעין בישין, וזוכה ומאריך ימים ושנים. נזכה כולנו לאריכות ימים ושנים, בריאות ושמחה, ובעזרת השם נתברך גאולה שלמה ברחמים, אמן כי ירצה. פשוט רבותיי, נעשה תפילת ערבית, והכל נחת אוכל יוצרנו, אמן כי ירצה.